חלק מהחלוקה היא חלוקה מושכלת והגיונית, וחלק מהחלוקה היא חלוקה עם פרופוגנדה נוצרית, נקרא לה כך. וגם פרשת בראשית, הוא לא השכיל לחלק נכון, והוא גודע את פרק א' לפני תיאור שבת, אבל כן זה משאיר לנו את ההסתכלות המאוד מאוד ברורה שלנו בפרק א' בבריאת העולם, שכל החתימות של הקדוש ברוך הוא את הימים הנבראים נגמרות במילים וירא אלוהים כי טוב, כן? ואם אין טוב ביום שני, אז יש לנו פעמיים כי טוב ביום שלישי, ומשפט הסיכום של ריבונו של עולם את בריאת העולם, וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. וזה צריך לזכור, משום שריבונו של עולם שבורא עולם עם חוקי טבע, הוא בורא אדם בתוך בריאת העולם, בתיאור של פרק א', שהוא, כן, לימדנו רבינו הרב מרדכי ברויר, זה התיאור הטבעי של העולם, כן, שנבראים שהקדוש ברוך הוא, כל מה שהוא עשה לכתחילה הוא טוב מאוד. ולכן הקדוש ברוך הוא מתבונן בכל שנברא ואומר זה טוב מאוד. מתי נכנס הרע לתמונת העולם? הרע נכנס לתמונת העולם כאשר אנחנו מתחילים להתבונן בסיפור הפרטי של האדם בעולם. אבל העולם, נקרא לזה כך, בבילד אין של העולם, הכל טוב מאוד. ואם יש, אנחנו נפגוש את זה בהמשך השנה, את הרמב״ם ששואל את עצמו, אז מאיפה מגיע הרע לעולם אם הכל טוב מאוד? יש חוקים, יש חוקי טבע שבאמת מובילים לקטסטרופות, כמו צונמי, כמו רעידות אדמה, כמו סערות, כמו טורנדו, אבל זה חוקי טבע. הרע המרכזי שמופיע בעולם זה רע של בני אדם שבוחרים לעשות רע. בהרבה מאוד שיחות שהתבקשתי להעביר השבוע, ממש מפרוץ המלחמה והלאה, גם לאנשים בחול, היה לי מאוד חשוב לומר שהרע שאנחנו רואות אל מול העיניים שלנו זה לא רע שהקדוש ברוך הוא הביא עלינו. זה רע של אנשים רעים שבחרו לעשות את הרע מכל שבני האדם יכולים לבחור ולעשות אותו. ואל מול הרע שבני אדם עושים, חייבת להיות מלחמה של בני אדם שיודעים מהו מוסר אלוקי, וזאת מלחמה של האדם שצלם אלוקים בקרבו, באדם שלמרות שצלם אלוקים שבקרבו, בוחרים לעשות את הרע מכל. וכשאנחנו נכנסות לתור פרק א', ובואו נראה את זה, כי זה כל כך חשוב לראות את המילים אל מול עינינו, וייצר השם אלוהים את האדם אפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. ויתה השם אלוהים גן בעדן מקדם, וישם שם את האדם אשר יצר. ויצמח השם אלוהים מן האדמה כל עץ נחמד למראה, וטוב למאכל, ועץ החיים בתוך הגן, ועץ הדעת טוב ורע. בפרק ב' של ספר בראשית, המילים טוב ורע מופיעות לראשונה סביב העץ, והעץ הוא טוב למאכל. טוב למאכל זה לא טוב שקשור באיזושהי אמת אבסולוטית. כולנו יודעות, כן, אנחנו מכירות את הביטוי הפופולרי, כן, על טעם ועל ריח אין מה להתווכח. אבל כאן יש לנו אמירה שאומרת שהעץ הוא טוב, טוב למאכל, הוא טעים, כן, אם אפשר להגיד את זה על עץ. ועץ החיים, אנחנו תכף ניתקל בו בהמשך, אבל העץ הזה, כן, שכל עץ נחמד למראה וטוב למאכל, בתוך היער הזה, בתוך פרדס העצים הללו, יש עץ שהוא לדעת טוב ורע. עץ הדעת טוב ורע זה עץ שדרכו אפשר לדעת טוב ורע. עכשיו, אחד הדברים שאנחנו כולנו מבינות אותם באינטואיציה מאוד מאוד ברורה שלנו כבני אדם, זה שאנחנו משתמשות במילים טוב ורע הרבה פעמים בלי כל פרופורציה. זאת אומרת, אנחנו יכולות להגיד לעצמנו,
הקפה הזה ממש יצא לי רע. מה הקשר בין קפה ולבין רע? אנחנו יכולות להגיד, הכלב שלי הוא מה זה כלב טוב? מה הקשר בין טוב לכלב? כלומר, בשפה היומיומית שלנו, המילים טוב ורע הפכו להיות מילים שהם משתמשים בהם לדברים שאם נעצור רגע ונחשוב, לא תהיה לזה, זה יהיה מצחיק. וזה בסדר, אנחנו יכולות להמשיך להרגיש שזה מצחיק, אולי עד שאנחנו מגיעות למילים שאומרות, הילד חס וחלילה זה ילד רע. אין ילד רע, כן? אפשר להגיד שילד הוא שובב, המילה רע היא לא מתאימה, כן? המילה רע מולבשת אצלנו בשפה היומיומית על כל מיני דברים, וכשאנחנו מתבוננות על הפעם הראשונה שהמילה רע מופיעה בספר בראשית, בבריאת העולם, זה יש עץ, שכנראה גם הוא טוב למאכל, כי כל העצים טובים למאכל, אבל העץ הזה הוא דרכו יודעים טוב ורע, ואנחנו בכלל לא מבינות מה זה אומר. ההפתעה הגדולה היא שכאשר אנחנו ממשיכות בפרק ב', אנחנו שומעות על הנהר שיוצא מעדן להשקות את הגן, ומשם ייפרד והיה לארבעה ראשים, שם האחד פישון, הוא הסובב את כל ארץ החבילה אשר שם הזהב, הוזהב הארץ ההיא טוב. היה לנו עוד פעם טוב. אז יש לנו עץ שהוא טוב למאכל, ויש לנו עץ שהוא דעת טוב, ויש לנו גם זהב שהוא טוב. כלומר, יש לנו כאן מושגים שהם גם מושגים אנושיים של טוב, העץ טוב, העץ הפרי טעים, אבל גם יש לנו כאן מושגים, הייתי קוראת להם גשמיים, מטריאליסטיים, כן? שזהב זה טוב. הזהב של הארץ ההיא משובח. ואנחנו מבינות שאנחנו נכנסות כאן למרחב שהאלוקי והאנושי משמשים בו בערבוביה. והתורה משתמשת, כן, דיברה התורה בלשון בני אדם, כשהתורה רוצה להעביר לנו מסר שאנחנו נבין אותו לאורך כל ההיסטוריה האנושית עד המאה ה-23, אנחנו מבינות מה זה זהב טוב. ואנחנו מבינות מה זה עץ שהוא טוב למאכל. ואנחנו נצטרך להבין מה זה עץ הדעת טוב ורע, אבל אנא שימו לב שיש כאן יותר טוב מרע. וזהב הארץ ההיא טוב. ואולי זה חוזר לזה שהקדוש ברוך הוא מתבונן על כל מה שהוא ברא, ואומר, והפסוק אומר, וירא אלוהים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד. ואז התורה ממשיכה לספר לנו על שאר הנהרות, ושם הנהר השני גיחון, הוא הסובב את כל ארץ כוש, ושם הנהר השלישי חידקל, הוא ההולך קדמת אשור, והנהר הרביעי הוא פרת. ויקח השם אלוקים את האדם, ויניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה. מי מכם שלומדות איתי כבר כמה שנים יודעות שאני סבורה שהמילה האדם, מהקשרים אחרים שאנחנו פוגשות בספר בראשית, האדם זה איש ואישה, האדם זה זכר ונקבה, האדם זה לא רק הוא, זה לא רק הגבר. אז הקדוש ברוך הוא לוקח את האדם ומניח את שניהם, בין אם הם מחוברים גב לגב, לא משנה כרגע, ומניח אותם בגן עדן לעובדה ולשומרה, הלנו מטרת, כן, התפקיד של האדם, לעבוד את הארץ ולשומרה. ואז הציווי היחיד שהקדוש ברוך הוא נותן לבני האדם ויצב השם אלוהים, שימו לב גם על לכפילות שיש לנו כאן, זה השם ואלוהים, שם הוויה ושם אלוקים, השם של ההשגחה הפרטית והשם של בריאת העולם, והאלוקים מניח את האדם, ויצב השם אלוהים על האדם למור, מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. עכשיו זה משפטים שאנחנו מכירות אותם בעל פה מאז הגן אולי, אבל צריך לשים לב לדיוק של מילים שיש כאן. הקדוש ברוך הוא נותן ציווי חיובי, סגור, הרמטי, מכל עץ הגן אכול תאכל, אבל יש יוצא דופן, או יש אחד שצריך להתייחס אליו אחרת. והדבר, האחד שצריך להתייחס אליו אחרת, זה עץ הדעת טוב ורע, וכאן מופיעה המילה לא. מכל עץ הגן כן, עץ הדעת טוב ורע לא.
וילמדו אותנו, וגם הפרשנים, וכמובן גם באינטואיציה שלנו המיידית, שהמושגים של טוב ורע מבחינה אנושית, שייכים ליכולת להגיד לא. ומלמד אותנו, ברשותכן אני עושה ככה קפיצות כרונולוגיות, אבל כדי שהתמונה תהיה תמונה עמוקה יותר, מלמדת אותנו הפסיכולוגיה האנליטית, החל מפרויד והלאה, שהאדם, מותר האדם מן הבהמה זה בכמה דברים. הדיבור כמובן, היכולת לתרגם מחשבה למילים, אבל פרויד ילמד אותנו שההבדל בין אדם לבין בעלי חיים זה היכולת של האדם להגיד לא. לא לעשות משהו שהוא יכול לעשות, אבל הוא עושה, אבל הוא לא עושה אותו. וזה מכניס אותנו כמובן ישר לתחום של הבחירה. שהבחירה שהיא בילד אין בתוך הבריאה של האדם. אפשר לאכול מהכל, אבל משהו בטוב ורע יכול להתחיל להיות רק אם אני אבין מה זה לא. לא לאכול ממנו. כי ביום אוכלך ממנו מות תמות. ואני לא קוראת את הפסוק הזה כסיבה ותוצאה, כן? אלא כאיזושהי הגדרה, אני חושבת שכולנו מבינות, נכון? הרי הם אכלו ולא מתו, יש כאן משהו שהוא הרבה יותר עמוק, כן? הרבה יותר פנימי, אם תרצו, תיאולוגי אפילו, שהאכילה מעץ הדת, המרידה נגד הציווי לא, מכניסה משהו של עיבוד. למות זה להתחיל לאבד משהו. ביום שאתם תפרו את הציווי, משהו שקשור בטוב ורע קשור גם למוות. והלנו עוד ביטוי, ויאמר השם אלוהים, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. ואז יש לנו טוב ורע, ויש לנו טוב ורע ביחד, ויש לנו גם לא טוב. מה ההבדל בין לא טוב לבין רע? כנראה שזה הבדל תהומי. לא דומה הרע למשהו שהוא לא טוב. וזה הרמז הראשון שלנו אולי בתוך הכתוב, שההפך מטוב זה לא רע. אני אגיד את זה גם בכיוון השני. ההפך מרע זה לא טוב. יש לנו רע, טוב ולא טוב. וכנראה שכל אחד מהם מייצג משהו אחר בתוך העולם האנושי. מהרע צריך להתרחק. יש דברים שהם לא טובים, שאני יכולה לבחור לא לעשות אותם, וזה יהיה לא טוב, אבל זה לא רע. כן, וזה דברים שמאוד חשוב לראות אותם כבר על ההתחלה. אז זה הסיכום של טוב ורע בתוך הפרשות הראשונות, בתוך הפרקים הראשונים של ספר בראשית, ואני מבקשת שגם תזכרו את עץ החיים, ואולי התמונה שאתן רואות כאן אל מול עיניכם, יש לנו כאן את כל המרכיבים, שבונים את ההתמודדות האנושית. יש לנו את הטוב, יש לנו את הרע, יש לנו טוב גשמי, יש לנו טוב שאנחנו עוד לא מבינות מהו, יש לנו לא טוב, ויש לנו חיים ויש לנו מוות. יש לנו עץ החיים ויש לנו מות תמות. אז טוב ורע, חיים ומוות. אני ממשיכה. בפרק ג' בפרשת בראשית, אנחנו פוגשות את הנחש, ויאמר הנחש של האישה, לא מות תמותון. ותסתכלו בבקשה במסך, כן? יש כאן, הקדוש ברוך הוא אמר, לא תאכל, כי מות תמותון, והנחש מחבר את המילה לא למוות. לא מות תמותון, כי יודע האלוהים, כי ביום אכלכם ממנו ונפקחו עיניכם, והייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. עכשיו, יש עץ הדעת טוב ורע שאסור לאכול ממנו. והנחש מוסיף שטוב ורע קשור למשהו אלוקי, שאם אוכלים ממנו, יש איזשהו מרכיב אלוקי, ולכן הקדוש ברוך הוא, האלוהים רוצה למנוע מאיתנו לאכול. עכשיו, אני מבקשת ברשותכן להסתכל על הנחש, כמובן, לא כמו שהציורים של הגן במחילה מכבודכן,
ומכבודי גם, ובכלל מהתפיסות שלנו הראשוניות. הנחש הוא אותו קול שרוצה להפיל את בני האדם, וגם הוא חלק מהברואים שברא האלוהים. וקולו של הנחש הוא הקול שרוצה לחבל ביכולת שלנו להיות בעולם. וכשהנחש אומר לא מות תמותון, הנחש אומר אתם יכולים להיות, סליחה על הדימוי המופרע, אבל אתם יכולים להיות סופרמן וסופר וומן, לא יקרה לכם כלום. וזאת הסיבה שהאלוקים לא רוצה שתאכלו. אבל אותי הנחש פחות מעניין, כמו האמירה שלו, ואיתם כאלוהים יודע טוב ורע. זה טוב או זה רע להיות כמו אלוקים? אם האלוהים ברא אותנו בצלם אלוקים, אז, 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 אז זה דבר שצריך להיות אלינו בכל מקרה. זאת אומרת, כך אנחנו נברנו, נברנו בצלם אלוקים. אז למה האלוהים לא רוצה שנאכל מעץ הדעת טוב ורע? אז אולי זה לא קשור באכילה, אולי זה קשור בהפרה של הציווי. ואנחנו גם הרי יודעות שאחרי שהם אוכלים מעץ הדעת, הם לא הופכים להיות כאלוהים. אז אולי זה קשור במחשבה של האדם, שאם אין עלינו הגבלות, מגבלות, איסורים, אנחנו יכולים להגיע לחשוב שאנחנו יכולים להיות אלוהים? ואז אנחנו נבנה את מגדל בבל. ואז אנחנו נגיע אולי לדור החמאס של, של, של נוח. כלומר, הטוב ורע כאן, כמו שהתורה מציירת את זה, זה לטובתנו. כי אנחנו נחיה בעולם הזה, בשר ודם, עם מוגבלות. וכשאדם מכיר במוגבלותו, ויודע שיש טוב ויש רע ויש לא טוב ויש המלצות ויש צלם אלוקים, אז אולי אפשר להיות יותר טוב בתוך העולם הזה. ויאמר השם אלוהים, כן, אני קופצת, שימו לב, זה היה פסוק ד', אני קופצת לפסוק כף ב', ויאמר השם אלוהים, אין האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע, שזה משפט מאוד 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 מורכב. הקדוש ברוך הוא מפחד? שאנחנו כמוהו? הרי אנחנו לא כמוהו. אז מה יש כאן? מה אנחנו יודעים? ולמה זה גורם כביכול לקדוש ברוך הוא לחשוש שאנחנו נאכל מעץ החיים ואכל וחי לעולם? יש כאן משהו הרבה יותר מורכב ממה שהפשט של המילים מצביע עליו. ואולי מה שהקדוש ברוך הוא אומר, זה לא חשש, אלא האדם עבר למקום פנימי חדש, שלא מאפשר לו להמשיך לחיות בגן העדן, ועכשיו הוא צריך לחיות באופן אחר. ואני מבקשת להציע, אני לא יכולה להוכיח את זה כאן כרגע, זה קורס שלם שיש, שאפשר אולי לבחור בשנה אחרת, על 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 גן עדן, עולם הזה ועולם הבא, והמושג של גן עדן ביהדות ובמחשבה היהודית. ואני רוצה להציע שגן עדן זה לא מקום פיזי, זה מקום תודעתי, שבו האדם מתהלך אל מול האלוהים. וקדוש ברוך הוא אומר, עכשיו כשהם אכלו, ויש להם משהו אחר מתבלבל אצלנו ביחס לטוב ורע, הם לא יכולים, הם צריכים לעבור, הם צריכים לקבל הוראות הפעלה חדשות. ואז הקדוש ברוך הוא משלח את האדם מגן עדן לעבוד את האדמה שלוקח משם, ויגרש את האדם וישכן מקדם לגן עדן את הקרובים ואת לאט החרב המתהפכת לשמור את דרך עץ החיים. וגם זה מילים חזקות מאוד. כלומר, אנחנו עוברים מתודעה של רוח אלוהים מתהלכת בגן, ויש מה שטוב ויש מה שרע ויש מה שלא טוב, אל מקום שהוא הרבה הרבה יותר מורכב, ושהטוב והרע מתערבבים בו, ואולי גם החיים והמוות מתערבבים בו, והקרובים ששומרים את דרך עץ החיים, אנחנו נצטרך להבין מה זה. האם לשמור את דרך עץ החיים זה לשמור שבני אדם לא יחזרו חזרה לגן עדן? אני ארצה להציע משהו אחר, אבל כדי
להבין את מה שאני מציעה, אנחנו נצטרך לקפוץ לספר דברים. אני רק מבקשת מכן, בבקשה, שתחזיקו בראש שפגשנו בטוב ופגשנו ברע, ופגשנו בלא טוב, ופגשנו בחיים ופגשנו במוות, בתחילת ספר בראשית. ואני קופצת לספר דברים, הפרשת פרק למד, פרשת ראם, דברים מפורסמים מאוד, ומשה רבנו אומר, כן, בשמו של ריבונו של עולם, ראה, נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע. זה המקום היחיד מחוץ לתחילת פרשת בראשית, שבו ארבעת המרכיבים הללו מופיעים זה לצד זה. הטוב והרע, החיים והמוות. והחלוקה כאן זה, נתתי לפניך את החיים ואת הטוב, ואת המוות ואת הרע. אז אם היה כתוב את החיים, הטוב, המוות והרע, יכול להיות שהיינו חושבות שכולם בורבוביה, אבל יש כאן הפרדה. יש את החיים, זה משהו אחד, ויש את הטוב, זה משהו אחד, ויש את המוות שזה משהו אחד, ויש את הרע שזה משהו אחד. והאם חיים וטוב זה היינו אח? האם מוות ורע זה היינו אח? מתוך הפשט של של הפסוק, זה לא הולך, זה לא אומר שחיים שווה טוב ומוות שווה רע. עכשיו, אנחנו לא צריכות כנשים בוגרות, וגם בניסיון הקצר שלנו, אנחנו כולנו יודעות שחיים לא שווה טוב, שבתוך החיים יש גם רע. ואנחנו גם יודעות שמוות לא תמיד שווה רע, יש משהו במוות שיכול לשחרר מי שחלילה נגאל מייסורים. שנייה רגע, עובר כאן מטוס, אני מקווה שאתם לא שומעות. ומיד אחר כך, הפסוק יאמר, ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע, אשר אנוכי מצווך היום, לאהבה את השם אלוהיך, ללכת בדרכיו ולשמור מצוותיו וחוקותיו ומשפטיו. אני עוצרת כאן ברשותכם. אני חושבת שכאן משה רבינו מוסיף לנו את המילה, את מילת המפתח. את מילת המפתח שמאפשרת להיות גם בחיים, גם בטוב, גם במוות וגם ברע, וזה המילה אהבה. ומי שאין בליבם אהבה, וכאן זה אהבה לריבונו של עולם, ואהבה לריבונו של עולם, ככל שאני מתבגרת, אני מבינה שהדרך היחידה לאהוב באמת את ריבונו של עולם ולהרגיש את זה כבני אדם, זה לאהוב בני אדם אחרים. יש אנשים, זאת לא אני, אני לא תמיד מצליחה להרגיש אהבה לאלוהים, לריבונו של עולם, לפעמים כן, לפעמים לא. יש אנשים שזה מאוד קל להם, אני באמת מקנה בהם, מי שמרגיש שהם מלאים באהבת השם. אבל מה שכל אחד ואחת מאיתנו יודעות ומצוות, זה לאהוב בני אדם. והקדוש ברוך הוא מצווה לאהבה את השם אלוהיך, ללכת בדרכיו ולשמור מצוותיו וחוקותיו ומשפטיו. למה? לא כי בא לו שנדע שאנחנו כפופים לריבונו שלם, בגלל שזאת הדרך היחידה להיות עם הוראות ההפעלה של בני האדם שהם לא נצחיים, בתוך עולם שיש בו בני האדם שבוחרים לעשות רע, ויש גם רע שמגיע מחוקי טבע, אני מכניסה בתוך חוקי הטבע גם לא עלינו מחלות קשות, והדרך היחידה להיות בעולם הזה זה באהבה. ואז אם אנחנו מרבות באהבה, ללכת בדרכיו ולשמור מצוותיו, חוקותיו ומשפטיו, וחיית ורבית, וברכך השם אלוהיך בארץ אשר אתה בא שמה. ואז הוא יגיד, העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, זאת אומרת, זה לשון שבועה, החיים והמוות נתתי לפניך הברכה והכללה, ובחרת בחיים למען תחיה אתה וזרעך. אני חושבת שזה אחד הפסוקים החשובים ביותר שיש לנו בחומש. הקדוש ברוך הוא אומר, אני עשיתי כל מה שאני יכול, כן, במילים של משה רבנו, אני עשיתי כל מה שאני יכול כדי לתת לכם את הכלים ולומר לכם ולהכווין אתכם מה צריך לעשות ואיך כדאי לחיות כדי שיהיה לכם חיים וברכה. עדותי בכם את השאלה,
החיים והמוות נתתי לפניך, הנה, כדי שלא תחשבו שחיים שווה טוב ומוות שווה רע. ואני שובר את זה ואני אומר חיים ומוות. לפעמים חיים ומוות הולכים ביחד, ולפעמים ברכה וקללה הולכים ביחד, ותשימו לב, יש כאן ברכה וקללה שהן מקבילות לטוב ורע. וכאן משה רבנו כבר משתמש בטרמינולוגיה שהיא נכנסת כבר לפרקטיקה שלנו. אנחנו כולנו מבינות מה זה להיות מבורכות, וכולנו מבינות מה זה להיות חס וחלילה מקוללות. וחיים ומוות זה לא מקבילה של טוב ורע, אבל ברכה וקללה יכולות להיות מקבילות לטוב ורע. כי כשטוב מרגישים מבורכים גם עם רע, כשמרגישים מקוללים, זה אי אפשר לשאת את זה. אז ההפך מברכה זה קללה. ותדעו לכם, אתם יכולים לבחור חיים של ברכה וחיים של קללה. והקדוש ברוך הוא מייעץ לנו לבחור בחיים. זה לא ציווי, זאת המלצה. ובחרת בחיים. למה למען תחיה? מה זאת אומרת לבחור בחיים למען תחיה? כי זה לא קשור לאורך חיים, זה קשור לאיכות החיים. לבחור בחיים, זה לא, אין לי יכולת לבחור לחיות לעד, אבל יש לי יכולת לבחור את איכות החיים שלי. איך אני בוחרת להתבונן על דברים לא טובים שקורים לי, חס וחלילה. וזאת הדרך היחידה שנוכל לחיות בה, אנחנו וזרענו. עכשיו, אני חייבת לשתף אתכן בשנים האחרונות, מאז שנחשפתי לאפיגנטיקה, מי שמכירה, אפיגנטיקה זה אחד הגילויים המסעירים של עולם המדע בשנים האחרונות, שאנחנו נושאים בתוכנו, נקרא לזה רישומים, לא רק של ה-DNA שנותנים לנו את איך אנחנו נראות ומה אנחנו מעבירות מדור לדור, אלא גם סיפורי חיים. כלומר, מה שעבר על אבות אבותיי ואימות אמותיי, נכנס לתוך הסיפור הגנטי והוא מגיע אלינו, אל כל אחת ואחת. ואני מתבוננת בפסוק הזה ואני אומרת, אולי זה הכוונה. אם אנחנו בוחרים בחיים, אנחנו משפיעים לא רק על עצמנו, אלא גם על צאצאינו. ואם אני בוחרת להתמודד עם רע שקורה, למרות הרע שקורה, ולהמשיך לאהוב ולבחור בטוב, זה משפיע לא רק על איכות החיים שלי, זה משפיע גם, ישפיע גם על איכות החיים של צאצאיי. עכשיו, זה מבחינתי המבוא. זה מבחינתי המבוא. אני חושבת כאילו, כל זה, כל מה שראינו בספר בראשית ודברים. ולדברים האלו נצטרך לחזור מדי פעם, כשניכנס לתוך ההתמודדות ההגותית, שזה בעצם מטרת הקורס הזה בעיקר, בשאלות של טוב ורע. אבל היום אני מבקשת לגעת עוד בהתמודדויות עקרוניות שנמצאות גם בחז"ל, והן התמודדויות הפוכות אחת מן השנייה. וזה לא צריך להפתיע אותנו, כי בעוד שלימוד הלכה, כל דור מחויב לדור הקודם וצריך שיהיה האחדה של ההלכה, בגבולות שאנחנו יודעות שקיימות גם בתוך ההלכה עצמה, בעניינים של מחשבה, בעניינים של אמונות ודעות, יש לנו תפיסות עולם הפוכות, גם דרך אגב בתוך התנ"ך עצמו, בעיקר בתוך נביאים וכתובים, וגם בתוך חז"ל יש לנו אמירות הפוכות, וגם בקרב הפילוסופיה היהודית לאורך כל הדורות. אז הבאתי לכן דוגמאות קטנות. למשל, במסכת חולין אומר רבי חנינה, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזים עליו מלמעלה. זאת אומרת, רבי חנינה אומר, רבותיי, המחשבה הזאת של בחירה חופשית, זה מוגבל. אני לא, כל דבר שאני עושה בעולם הזה, זה יוצא מלמעלה. כבר נכתב מראש.
במובן של ה, ה בהקשר של ה, של ה, של הקורס שלנו, במובן של טוב ורע, מה אתה אומר, רבי חנינה? אתה אומר שכשקורה לי דבר רע, הכל זה מלמעלה? לפחות במובן הפשוט של מה שהוא אומר, זה מה שכתוב. אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזים עליו מלמעלה. אם אנחנו רוצות סיפור שיוכיח את זה, למשל הסיפור במסכת סוכה על שלמה המלך ומלאך המוות, במילים של רבי יוחנן, אמר רבי יוחנן, רגליו של אדם הן ערבות בו, למקום שהוא מתבקש לשם הוליכות אותו. אני חושבת שאני שולטת על החיים שלי על ידי הבחירות שלי, אומר רבי יוחנן, אומר רבי חנינה, לא. למקום שאני מתבקשת ללכת, לשם אני הולכת. אם הקדוש ברוך הוא רוצה אותי במקום מסוים, איכשהו סיפור חיי יביא אותי לשם. ואז הסיפור, הגמרא מספרת סיפור ממש פנטסי, פנטסטי. שני כושים היו עומדים לפני שלמה המלך, אלי חרף ואחיה, בני שישה סופרים של שלמה. כן, כנראה נשארו אחרי מלכת שבא שבאה לבקר את שלמה המלך. אנחנו יודעות שהכתוב אומר בספר מלכים שהיא משאירה לו הרבה עבדים, יכול להיות שזה מהם. פעם אחת ראה שלמה את מלאך המוות והוא עצב. עכשיו, רק המשפט הזה אני אומרת לעצמי, אוקיי, לא מבינה מה זאת אומרת, שלמה המלך רואה את מלאך המוות. אבל זה לא משנה, זה משנה שהסיפור אומר לי משהו שאני, שזה מה שאני צריכה לדעת. יש מלאך המוות, ושלמה יש לו דיבור עם מלאך המוות, ושלמה עצוב. מלאך המוות עצוב. מה זה אומר מלאך המוות עצוב? פעם אחת ראה שלמה את מלאך המוות שהוא עצב. אמר לו, מפני מה אתה עצב? אמר לו, אומר לו מלאך המוות לשלמה, מפני שמתבקשים ממני שני קושים הללו שיושבים כאן. אתה רואה את שני החברים הנחמדים שלך? הסופרים שלך? שעומדים לצדך? משמיים אמרו לי שהם צריכים ללכת. מתבקשים ממני שני קושים הללו שיושבים כאן. הסימן שאלה הזה, אני מוחקת אותו, לא נכון. מסרם שלמה לסעירים ושגרם לעיר לוז. שימו לב, זה לא מסופר בסיפורי אלף לילה ולילה, זה מסופר במסכת סוכה. שלמה המלך מנסה לתחכם, להתחכם למלאך המוות, ומוסר את את העבדים שלו, הסופרים שלו, לסעירים. אפשר להיכנס להמון פרשניות למה זה סעירים, האם סעירים זה שדים, האם סעירים זה שליחים, האם סעירים זה אנשים שגרים בהר סעיר, אבל לא משנה. הוא שולח אותם עם אנשים שהוא סומך עליהם, שישמרו עליהם בדרך, ומשגר אותם לעיר לוז. את העיר לוז אנחנו מכירות. אנחנו מכירות מבראשית, בית אל שנקראה לפנים לוז. כמה רחוק זה משלמה המלך? שלמה המלך הרי גר בירושלים. לא כזה רחוק. אז אולי לוז הזאת זה לא לוז של בית אל? וכשהגיעו לחומת לוז מתו. שלמה המלך חושב שהוא יכול לשנות את הגורל של סופריו הקושיים מפני מלאך המוות, והוא שולח אותם למקום רחוק, מקום שישמרו עליהם, ואיך שמגיעים ללוז הם מתים. למחרת ראה את מלאך המוות שהוא שמח. אמר לו, מפני מה אתה שמח? אמר לו, למקום שנתבקשו ממני לשם שגרתם, הייתי צריך להרוג אותם שם, ועשית לי את העבודה קלה, לקחת אותם למקום שהייתי צריך להרוג אותם. מיד פתח שלמה ואמר, רגליו של אדם הן ערבות בו, למקום שהוא מתבקש לשם הוליכות אותו. כלומר, הן שלמה המלך לפי המדרש, והן רבי יוחנן, והן רבי חנינה אומרים, אנחנו לא שולטים במה שקורה לנו. ואם קורים לנו דברים רעים, כנראה שהם היו צריכים לקרות. זאת עמדה גישה אחת בתוך חז"ל, וחשוב לי מאוד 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 לומר, זאת גישה אחת. יש הרבה מאוד תפיסות אחרות שרואות את הדברים אחרת. הבאתי לכם שפינוזה כדי שנבין כמה בני אדם עסוקים עם השאלות הללו של בחירה חופשית, של השגחה פרטית,
של האם אנחנו שולטים בחיים שלנו. הרי זה לא התחיל עם הגמרא, זה גם לא התחיל עם התורה, נכון? כל התרבויות העתיקות מתמודדות עם השאלות של רע בעולם, ומה מקור הרע, והאם אפשר למגר את הרע, והאם אפשר להתחמק מהרע. וברוך שפינוזה, הפילוסוף היהודי, בין קהילת האנוסים באמסטרדם, כן, מי שנחשב כקו הגבול ההיסטורי שבין הפילוסופיה הימי ביניימית לבין הפילוסופיה המודרנית. וברוך שפינוזה בעצם במילים אחרות הוא אומר את מה שקראנו בגמרא, שאנחנו חושבים שאנחנו שולטים במה שאנחנו עושים, אבל בעצם הוא אומר כך, כן, זה דימוי מאוד מפורסם שלו, אבן מקבלת תנועה מסיבית חיצונית הדוחפת אותה. תנועה שמכוחה היא תוסיף לנוע בהכרח גם אחר כך. האבן בתנועה היא אנוסה, היא מוכרחה. זאת אומרת, כשאני לוקחת אבן ואני זורקת אותה, בגלל שעובדים עליה חוקי הפיזיקה, האבן שזרקתי לא יכולה להגיד לא בא לי, בא לי עכשיו ליפול כאן, או בא לי להישאר קפואה באוויר. לא, התנועה המסיבית, תנועה הפיזית של הדחיפה, גורמת לאבן לנוע באוויר עד שהיא מאבדת מהגובה והיא נופלת. זו תנועה אנוסה. אומר שפינוזה, האמור כאן באבן אמור גם בכל מה שנמצא, ואין הבדל כמה מורכב הוא. אולי את האבן אנחנו מבינות, אבל תדעו לכם שזה קשור לכל כל דבר שקורה לי כבן אדם. אומר שפינוזה, אני יכולה לחזור אחורה לתנועה שהתחילה אותו. בין בדברים פשוטים, בין בדברים מורכבים. ועכשיו, שער לנו בנפשך שהאבן חושבת בשעה שהיא ממשיכה לנוע. מאמינה שהיא בת חורין גמורה ושהיא מתמידה בתנועתה רק משום שהיא רוצה בכך. לא משום סיבה אחרת. הוא הדין באותה חירות של בני האדם שהכל מתפארים בקניינה. ובאמת כל כולה אינה אלא בכך שבני אדם יודעים את שאיפתם, אבל אינם מכירים את הסיבות שמכוחן הם נכרעים ומופעלים. ניתן דוגמה פשוטה. בן אדם, כן, בחורה, יודעת כל החיים שלה שהיא רוצה להיות רופאה. וזה מה שהיא עושה, היא הולכת והיא נהפכת להיות רופאה מוצלחת. והיא חושבת שהיא בחרה להיות רופאה. אומר שפינוזה, רגע, בואו נבדוק, אבא של הרופא, אמא של הרופא, סבא של הרופא. אולי קרה לה איזה משהו כשהיא הייתה קטנה ורופאים הצילו את חייה. היא חושבת שהיא בחרה, אבל בעצם היא לא מכירה את הסיבות שמכוחם הופעלו עליה הכיוונים הללו להיות רופאה. כך מאמין התינוק שהוא מתאווה בחירות לחלב. עכשיו שימו לב, זה עוד איכשהו, אבל כאן שפינוזה גם נכנס ממש לביולוגיה, והוא אומר, תינוק שנולד, כן, האינסטינקט שלו זה לרצות לינוק, הוא חושב שהוא, מה זה, הוא בוחר בזה? הרי אנחנו יודעים שזה לא התינוק בוחר, אלא זה האינסטינקט. אפילו שריר ההנקה פועל אצלו איך שהוא נולד, זה לא מבחירה, אומר שפינוזה. הנער מאמין שהוא בן חורין כשהוא שואף נקם בשעת כעסו. והפחדן מאמין שהוא רוצה לברוח, אבל הוא לא מבין שהוא בורח כי הוא פחדן. או הנער חושב שהוא רוצה לנקום, הוא לא מבין שזה מתוך כעס. גם השיקור מאמין שמתוך ההכרעה החופשית של דעתו הוא משמיע כל אותן הדברים, שאחרי כן בשעת התפקחותו נוח לו אילו לא ישמיעם. במילים אחרות, שפינוזה מביא כאן לשולחן את מה שגם הפילוסופיה היוונית העתיקה דיברה עליו, וזה הפטליזם, כן, גזירת גורל שקורית לאדם, ההבנה, לפחות לפי שפינוזה, כמובן, לא כולם, אני רק מראה שזה קיים, שאנחנו לא שולטות במה שיש לנו, ודברים שקורים לנו, אנחנו לא צריכות להתחיל לחפש לחשוב למה זה קרה, זה קרה מסיבה שאולי אני אפילו לעולם לא ידע אותה, ואין לי שליטה על מה שקורה בעולם, זה דטרמיניזם פרסה, שהכל נקבע מראש,
כן? שפינוזה בשפה אולי האתאיסטית שלו, ורבי יוחנן ורבי חנינה בשפה הדתית שלהם, שיש כאן דטרמיניזם שהכל נקבע מראש. הרמב״ם, רק כדי שנעשה קצת איזון יהודי, אבל כאילו, לא יהודי, גם שפינוזה יהודי, אבל מכיוון אחר. הרמב״ם קצת בבעיה, משום שהרמב״ם מקבל את חוקי הטבע. הרמב״ם כמובן שקודם לשפינוזה במאות שנים, זה ברור כמובן. בואו נראה מה אומר הרמב״ם. אמנם המאמר המפורסם בין הבריות, ואפשר למצוא מעין זה בשיחת החכמים, וכתוב בספרים, כלומר אומר הרמב״ם, יש איזה משפט כזה שמפורסם פתגם, או איזושהי אמירה פופולרית שאומרות הבריות, אבל גם אנשים חכמים אומרים את זה, ואפשר למצוא את זה גם בשיחת חכמים, וגם כתוב בספרים. שכמעט האדם וישיבתו, וכל תנועותיו הן בחפץ השם יתברך ורצונו, הוא מאמר נכון רק מצד ידוע. אומר הרמב״ם, זה שאנחנו אומרים שאנחנו קמים וישנים ואוכלים, וכל מה כל התנועות שלנו, זה מהקדוש ברוך, זה מאלוהים, כן? זה דטרמיניסטי, אומר הרמב״ם. אנשים שאומרים את זה, ויש אנשים חכמים, הוא אומר, שגם מאמינים בזה, שזה מצד רצונו יתברך, זה נכון, אבל רק מצד ידוע. מה זאת אומרת רק מצד ידוע? זה נכון חלקית. דברים שהם הגיוניים, אומר הרמב״ם, ברור, ברור שאני יכולה לשבת ולקום, זה מכוח הקדוש ברוך הוא, למה? לא כי הקדוש ברוך הוא עכשיו החליט שאני אשב, אלא כי הקדוש ברוך הוא ברא לי גוף שבו יש לי יכולות להתיישב. והוא ברא לי גוף שבו יש לי יכולות עכשיו לשתות מים. ותנועות הידיים, ועשר אצבעות וכולי. ברור, זה איך שהוא ברא אותנו. אז אומר, מה, אומר הרמב״ם, כללו של דבר שתאמין, שכשם שחפץ האלוהים שיהיה האדם זקוף הקומה, רחב החזה, בעל האצבעות, כך חפץ שיהיה מתנועה ונוח מעצמם, אתה מאמין שאלוהים ברא את האדם. אז אתה גם מאמין שאלוהים נתן לנו את כל היכולות הפיזיות והביולוגיות שלנו. כך חפץ שיהיה מתנועה ונח מעצמו ויעשה מעשים בבחירתו, אין כופה אותו בהם ולא מעכב בידו כמו שהתבאר בתורת אמת. יש דברים שברגע שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו, הוא לא, הוא, זה אנחנו, יש לנו את היכולת הזאת. לא ייברו עכשיו בני אדם עם, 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 עם יכולות אחרות. זה אדם, בני אדם שהקדוש ברוך הוא ברא. ואמר, מברר עניין זה, הן האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע. כלומר, הן מין זה של אדם היה יחיד בעולם, ואין מין שני דומה לו בעניין הזה, שיהיה הוא מעצמו בדעתו ומחשבתו יודע הטוב והרע ועושה כל מה שהוא חפץ ואין מי שמעכב בידו. אני רוצה רגע להתעכב על זה. כי הרמב״ם אומר, תקשיבו. תקשיבו טוב. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו. ויש דברים שמרגע שהוא ברא אותנו, זה מה שיהיה לעולמי עד. לנצח נצחים כך בני אדם יחיו עם יכולות פיזיולוגיות, ביולוגיות וכו'. אז מה זה הפסוק, ואין האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע? אומר הרמב״ם, זה לא משהו רע, זה לא חשש, זה פשוט קריאה, זה הכרזה. זה הכרזה שמה שמבדיל בין האדם לבין בעלי החיים האחרים, שגם להם יש יכולות פיזיולוגיות דומות מאוד, לאכול, לישון, להניע ידיים, גפיים, ללכת, להשמיע קולות, להפעיל אינסטינקטים, להגן על עצמם, לטרוף, כן, לסדר לעצמם את האוכל. מה מבחין בין האדם לבין בעלי החיים, בין מין האדם היחיד לבין האחרים? שאדם מדעתו ומחשבתו יודע טוב ורע ועושה מה שהוא חפץ ואין מי שמעכב בידו. במילים אחרות, כשהאריה רודף אחרי היעל או הזברה, כי הוא רעב, הוא לא יכול לעצור ולהגיד, היא נראית נורא נחמד, אולי אני לא אתרוף אותה היום. אין לו את היכולת לעכב בעד עצמו את האינסטינקטים הטבעיים שהוא נברא בהם. אבל כשאדם בוחר לא לעשות מעשים
אין מי שיעצור אותו. שונה מאוד משפינוזה, וגם מהדטרמיניזם והפטליזם היווני. אומר, וזה יסוד מכונן אצל הרמב״ם, עד כדי כך שהרב רבינוביץ, זכר צדיק לברכה, אמר שהיסוד הארבע, בפשט הוא אמר, אם הרמב״ם קרא לספר שלו היד החזקה, והוא נותן לנו 13 עיקרי האמונה, חסר עיקר. והרב רבינוביץ' אומר, העיקר ה-14 זאת הבחירה החופשית. הרמב״ם זה נמצא בכל הכתובים שלו. הוא לא זז בלי הבחירה החופשית. הוא מסביר הכל דרך בחירה חופשית. אין עניין לצוות אותנו שום דבר אם אין לנו את היכולת להתנגד לזה. לבחור לעשות את זה או לבחור לא לעשות את זה. אז לכן יגיד הרמב״ם, אנחנו יודעים לבחור. ואנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים, אנחנו יכולים לעשות ולא, לבחור לא לעשות, והקדוש ברוך הוא לא עוצר בעדיין. ואחרי זה, שהתחייב זה במציאות האדם, אומר הרמב״ם, אחרי שאתם מבינים את זה על בני אדם, רצוני לומר, שיעשה בבחירתו מעשה הטוב והרע לכשיחפוץ. התחייב לימודו דרכי הטוב, שיצווה ויוזהר ושיענש ויקבל שכר והכל זה ביושר. אומר הרמב״ם, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אחרי שאתם מבינים שאדם יכול לעשות מה שהוא רוצה, הטוב והרע שיחפוץ, עכשיו אני חייב, או אני צריך, או אני רוצה, ריבונו של עולם, ללמד אותו מה זה הדרך הטובה. ולכן אני מצווה ואני מזהיר כדי לקבל שכר ולקבל עונש, ומה הדרך הישרה של ללכת בה. במילים אחרות אומר הרמב״ם, שעוד פעם זה ההבדל הגדול בינו לבין הפילוסופיה היוונית שאמרה, אלוהים ברא את העולם והתנתק ממנו. והוא רחוק, כן, הוא וואי, פחו לי המילים. אתם מבינים? הוא חיצוני. לא רק שהוא חיצוני, אומרת הפילוסופיה היוונית, לא אכפת לו מהעולם. והקול שספר בראשית משמיע, זה קול שאומר, בורא עולם, הקדוש ברוך הוא, מי שאמר והיה העולם, מאוד מאוד מעוניין בטוב של העולם. והטוב של העולם זה טוב שבני האדם עושים. ולכן הקדוש ברוך הוא לא רק בורא עולם ומספר לנו על בריאת העולם, הוא גם נותן לנו הוראות הפעלה. וההוראות הפעלה הללו, הן לא הוראות הפעלה לאדם היהודי. הוראות ההפעלה, עד אברהם אבינו, הם הוראות הפעלה לבני אדם, באשר הם בני אדם, כי כולם נבראו בצלם אלוקים. ואנשים שבוחרים לטבוח אנשים אחרים, זה אנשים שבוגדים בצלם האלוקים שבהם, ובוגדים באלוהים, כי הם פוגעים בצלם אלוקים אחר. ואחר כך יש גם הוראות הפעלה לנו כיהודים, מה עלינו לעשות. וראוי לו, אומר הרמב״ם, שירגיל עצמו במעשים טובים. שימו לב, אין כאן חייב אדם. ראוי לו שירגיל את עצמו במעשים הטובים, עד שיגיעו לו המעלות ויתרחק מן המעשים הרעים, עד שיסורו ממנו הפחיתויות שהיו בו. יש לנו יכולת לעשות רע. יש לנו יכולת להיות פחותים במעשים שלנו. ככל שנרגיל את עצמנו במעשים טובים, יגיעו לנו מעלות שיגרמו לנו להתרחק מהמעשים הרעים. ואל יאמר שכבר הגיע למצב שאי אפשר לשנותו. שימו לב, זה מאוד חשוב לרמב״ם. הרמב״ם כראש קהילה, כמחנך, כפילוסוף, כמורה. אדם שבא ואומר, אני כזאת, אין מה לעשות, אני עצלנית, אני כעסנית, אני לא יודעת. הרמב״ם אומר, אסור להגיד שאני הגעתי למצב שאני לא יכולה לשנות את עצמי. הועיל וכל מצב אפשר לשנותו מן הטוב אל הרע, ומן הרע אל הטוב, והוא הבוחר בכך. זה בידיים שלנו. וזאת בגידה, כן, אני משתמשת במילה בגידה, אין לי מילה אחרת, אבל אם אני מאמינה שיש בי צלם אלוקים, אני צריכה להאמין שאני כל הזמן יכולה להשתפר ולהיות יותר ויותר טובה, ולהפחית יותר ויותר את הרע שאני נוטה אליו. עוד
אוקיי, שושנה ביקשה את ההבדל בין שפינוזה לבין הרמב״ם. הרמב״ם, שפינוזה, שפינוזה מאמין בדטרמיניזם. זאת אומרת, שפינוזה אומר, כל מה שאני עושה נכתב כבר למעלה. עכשיו, בין אם זה למעלה יש אלוהים, בין אם זה בתוך חוקי הטבע. וזה מגיע למקומות, יכול להגיע למקומות אבסורדים. אדם יכול להגיע לעשות מעשים מאוד רעים ולהגיד, זה לא אני, זה בגלל שסבא שלי גם היה רוצח. כן? האדם לא לוקח, בגישה של שפינוזה, מאוד קשה להביא את זה לידי בני אדם שיקחו אחריות על מה שהם עושים, כי אין בחירה חופשית. והרמב״ם אומר, בוודאי יש בחירה חופשית. כן? אני יכולה לעצור את עצמי מלעשות רע. זה בידיים שלי, שפינוזה אומר שלא. אני מקווה שזה יסביר. עוד מקום. מסכת אבות, מילים מוכרות, רבי עקיבא אומר, הכל צפוי והרשות נתונה, ובטוב העולם נידון. והכל לפי רוב המעשה. נראה לי שמה שרבי עקיבא אומר כאן, זאת העמדה המורכבת. שמצד אחד אומרת, הכל צפוי. הכל צפוי, אלו הכללים של העולם העתיק שהאמינו בהצטגננות ובכוכבים ובטרמיניזם ופטליזם וכולי וכולי, כל האיזמים האלו. היהדות, רבי עקיבא מנסח את זה ואומר, אנחנו מאמינים בדבר מורכב. מצד אחד הכל צפוי, אבל מצד שני הרשות נתונה לאדם. כלומר, למרות שהקדוש ברוך הוא יודע הכל, יש לי את החירות המוחלטת לבחור. וזה לפי הבחירות שלי שהקדוש ברוך הוא ידון אותי. והכל לפי רוב המעשה. שימו לב, גם המילה רוב היא מאוד משמעותית. אדם שמשתדל לעשות את רוב מעשיו בטוב, זה טוב. זה לא, לא, זה לא מושלם. זה טוב. הכל לפי רוב המעשה. ורבי עקיבא בא ואומר, דעו לכם, מי שלא מאמין שיש לו את החירות לבחור, יכול באמת להגיע לעשות את הדברים הרעים ביותר. מצד שני, מי שלא מאמין בחירות לבחור, יכול להגיע לאיזשהו ייאוש ולהגיד, טוב, מה זה משנה מה אני עושה? הרי לאו הכי זה לא אני. רבי עקיבא מחזיק עבורנו את המקום המורכב שאומר שזה שהקדוש ברוך הוא יודע הכל, זה לא סתירה לבחירה החופשית. כן, זה שאלה כזה לסמינריונים של תנועות נוער. זה שהקדוש ברוך הוא יודע הכל, זה לא סתירה לבחירה החופשית. ויש מרחב אמיתי של בחירה עבורנו כבני אדם. ואני רוצה לסיים במדרש האחרון במסכת ברכות, שמביא לנו את המורכבות מכיוון אחר, ואולי זה לא פלא שזה גם על ידי אחד מ... גדולי תלמידיו של רבי עקיבא, רבי מאיר. אומרת הגמרא במסכת ברכות, שלושה דברים ביקש משה לפני הקדוש ברוך הוא, ונתן לו. ביקש את ישרי שכינה על ישראל ונתן לו. ביקש שלא תשרי שכינה על עובדי כוכבים ונתן לו. ביקש להודיעו דרכיו של הקדוש ברוך הוא, ונתן לו, שנאמר, הודיעני נא את דרכיך. עכשיו, מה בדיוק בדרכיו של הקדוש ברוך הוא משה רוצה לדעת? הוא רוצה לדעת, אמר לפניו, ריבונו של עולם, מפני מה יש צדיק וטוב לו ויש צדיק ורע לו? יש רשע וטוב לו ויש רשע ורע לו. שימו לב כמה זה חשוב, כי אנחנו בדרך כלל מכירות רק את הצדיק ורע לו. משה אומר, יש חוסר היגיון באיך שהעולם עובד. לפעמים לצדיק טוב ולרשע רע, ואת זה אני מבין, אבל לפעמים זה לא עובד. אז איפה הקוהרנטיות בדרך שבה אתה מנהל את העולם? זה דעת התנא קמא. אבל רבי מאיר לא מסכים. ופליגא דרבי מאיר, דאמר רבי מאיר, שתיים נתנו לו ואחת לא נתנו לו. שתיים נתנו לו, דומה למה שנאמר ברישא. שתשרה שכינה על ישראל, שלא תשרה שכינה על ישראל. אבל לבקש להודיעו את דרכיו של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לא מספר למשה את דרכיו. שנאמר, וחנותי את אשר אחון, אף על פי שאינו אגון, וריחמתי את אשר הרחם, אף על פי שאינו אגון, אומר המדרש, אומר רבי מאיר, אנחנו לעולם לא נצליח להבין את דרכיו של הקדוש ברוך הוא. את זה לא נתן הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אפילו משה רבנו לא יכול להבין
למה לפעמים לצדיק רע ולרשע טוב. אנחנו לא נוכל להבין למה הקדוש ברוך הוא אומר, חנותי את אשר אחון. אני מחליט את מי לחון, למרות שאינו הגון לפעמים, ולרחם למרות שאינו הגון לפעמים. כלומר, בשורה התחתונה אומר רבי מאיר, דרכיו והנהגתו של הקדוש ברוך הוא בעולם בשאלות של טוב ורע, לפי השכל האנושי שלנו, לא תהיה לנו יכולת להבין. ונדמה לי ששיעור נוסף בהיסטוריה היהודית על כך קיבלנו בעשרה ימים האחרונים, ואני מסיימת כאן, ואני מתפללת איתכן על שלומם של כל היקירים שלכם שנמצאים אי שם, כולל שלי, ושהקדוש ברוך הוא יכונן אותנו בבריאות הנפש ובריאות הגוף, וישלח מזור ונחמה למשפחות ההרוגים ולמשפחות החטופים. תודה רבה, תודה רבה נתראה רבנית בטוב. חגית. אני להתראות. מחכה בינתיים כאן לשיעור, אני מציעה שאם אתן מוכנות ורוצות שנקרא פרק תהילים, כמה פרקי תהילים שיצאו על ידי הרבנות הצבאית הראשית. יפית, הרבנית, את רוצה לקרוא את הפרק הראשון? בבקשה. אני אשמח, אוקיי. למנצח מזמור לדוד, יענך אדוני ביום צרה, ישגבך השם אלוהי יעקב. ישלח עזרך מקודש ומציון יסעדך. יזכור כל מנחותיך ועולתך ידע שני סלע. ייתן לך חלבבך וכל עצתך ימלא. נרננה בישועתך ובשם אלוהינו נדגול. ימלא אדוני כל משאלותיך. אתה ידעתי כי הושיע אדוני משיחו יענהו משמי קודשו. בגבורות יש הימינו. אלה ברכב ואלה בסוסים ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר. הם קרו ונפלו ואנחנו קמנו ונתעודד. אדוני יושיע, המלך יעננו ביום קוראינו. שיר מזמור לאסף, אלוהים על דום ילך, אל תחרש ואל תשקוט אל, כי הנה אויביך יאמיון ומשנאיך נשאו ראש, על עמך יערימו סוד ויתייצבו על צפוניך. אמרו לכו ונכחידי מגוי ולא יזכר שם ישראל עוד, כי נועצו לב יחדיו, עליך ברית יכרותו. ועלי אדום וישמעאלים, מואב והגרים, גבל ועמון ועמלק, פלשת עם יושבי צור. גם אשור נלווה עמם, היו זרוע לבני לוט סלע. סלע הם כמדיין, כסיסרא, כיבין בנחל קישון. נשמדו בעין דואר, היו דומן לאדמה. שיתמו נדיבמו כעורב וכזאב וכזבח וכצלמנה, כל נסיכמו. אשר אמרו נירשה לנו את נאות אלוהים. אלוהי שיתמו כגלגל, כקש לפני רוח, כאש תבער יער וכלהבה תלהט הרים. כן תרדפם בסערך ובסופתך תבהלם. מלא פניהם קלון ויבקשו שמך אדוני. יבושו ויבעלו עדי עד ויחפרו ויובדו וידעו כי אתה שמך אדוני לבדך עליון על כל הארץ. טלי, בבקשה. שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני, אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני, אם עוונות תשמור יה אדוני מי יעמוד, כי עמך סליחה למען תברא, קיוויתי אדוני, קיוותה נפשי, ולדברו אוכלתי, נפשי לאדוני משומרים לבוקר, שומרים לבוקר, יחל ישראל אל אדוני, כי עם אדוני החסד והרבה עם מופדות, והוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו. אנה שוסטר. שיר המעלות אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מאם אדוני עושה שמיים בארץ. אל ייתן למוט רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אדוני שומריך, אדוני צילך על יד ימיניך. יומם השמש לא יככה וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. מריל ג'קובס, מוכנה? משכיל, שומעות? משכיל את דוד בהיותו במערה, תפילה. קולי אל אדוני אזעק, קולי אל אדוני אתחנן. אשפוך לפניו שיחי, צרתי לפניו אגיד. בהתעטף עלי רוחי, ועתה ידעתי נתיבתי באורך זו, אהלך תמנו פח לי. הביט ימין וראה, ואין לי מכיר, אבד מנוס ממני, אין דורש לנפשי.
זעקתי אליך אדוני, אמרתי אתה מחסי חלקי בארץ החיים. הקשיבה אל רינתי, כי דלותי מאוד, הצילני מרודפי, כי אמצו ממני. הוציאה ממסגר נפשי, להודות את שמך בי יכתירו צדיקים, כי תגמול עליי. לואיז? את זה ונסיים. רוצה לואיז לסיים? בבקשה. כן. אחינו כל בית ישראל, הנתונים בצרה ובשביעה, העומדים בין בים ובין ביבשה, המקום ירחם עליהם, ויוציאם מצרה לרווחה ומאפלה לאורה, משעבוד לגאולה. השתא בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. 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 אז ניפגש בשעה 10. תודה רבה לרבנית יפית. אני סוגרת את השיעור בתפילה. אמן. תודה. להתראות.